אהלן חבר'ה, שוב אנחנו כאן במתכונת קצת שונה ממה שאתם רגילים. אנחנו מנסים להיות יצירתיים, אנחנו נוסעים לנפאל, כפי שהבנתם, טיול בכיף שצריך לזרום איתו, כמו שתמיד אני אומר, ואריק יעביר לכם את כל הפרטים הטכניים המעצבנים. אז אנחנו נוסעים לנפאל הרחוקה. כמו שהשיר מספר, אי שם במרומי הרי ההימאליה, וכמו שאתם תמיד יודעים, אז אנחנו נעשה שם דברים מעניינים ויפים וכן הלאה, ולא נדע מה. אבל מה שבטוח, כולנו חייבים להיות ביום שני, ה-15 ליוני, בשעה 7 בערב בדיוק, ליד שער מספר 3, ליד דלפק המודיעין, ומשם אנחנו יוצאים להרפתקה. חשוב מאוד לזכור כמה דברים. דבר ראשון, להביא לא יותר מ-20 קילו, כיוון שיש המון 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 מה לקנות. אז אם תביאו יותר, לא יהיה לכם מקום בדרך חזרה. חשוב להביא אתכם דרכון בר תוקף לחצי שנה, לוודא שיש לפחות 2 דפים ריקים בדרכון, לצלם את הדרכון, וחשוב מאוד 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 4 תמונות פספורט, כיוון שאת הוויזה שלנו אנחנו מקבלים בשדה התעופה, ואנחנו צריכים שהתמונות יהיו יחד איתנו, כיוון שברגע שניכנס למדינה, אנחנו נקבל את הוויזה. דבר חשוב נוסף, כיוון שאנחנו טסים מתל אביב להונג קונג ומהונג קונג לנפאל, ואת כל הפרטים החשובים והקטנים של פרטי הטיסה וכן הלאה תקבלו בברושור, ויהיה כתוב לכם את כל הפרטים, אז אל חשש ולא חייבים לזכור מה שאתם שומעים כרגע. אז לוקח לנו 24 שעות מהרגע שאנחנו ממריאים מישראל ועד הרגע שאנחנו נוחתים, ולכן חשוב מאוד, אם יש לכם דברים כמו תרופות חשובות וכן הלאה, לקחת אותם איתכם. אז ככה, אנחנו עושים לנפאל הרחוקה אמרנו, ובחודש יוני, ומזג האוויר יהיה שם חם. יכול להיות חם יותר, חם פחות, אבל מה שבטוח, בגדים קלים, לא יותר מדי להיסחב, נעליים נוחות אנחנו צריכים, נעלי התעמלות, להליכות קצרות שנעשה שם, סנדלים, טישרטים, מכנסיים קצרים, אין שום בעיה. גם לקזינו אפשר להיכנס עם בגדים רגילים ולא צריך להתענב עם כל מיני לבושים פורמליים. החשמל, 220 וולט כמו אצלנו, 2 עגולים, סט של אדפטורים לא מזיק, מטבע, דולרים עובדים בכל מקום, אפשר להחליף, אפשר להחזיר, טלפונים, כל הרשתות הסלולריות תופסות בנפאל, אסור לשכוח, לעשות עסקה נכונה עם חול מוזל עם הרשת שבה אתם מדברים. הפרש השעות מוזר, אחד המקומות היחידים בעולם, 3 שעות ו40 דקות, השמש זרחה קודם, זאת אומרת שם, אם עכשיו פה השעה 12, בנפאל השעה 3:40 אחר הצהריים. ואחרון חביב, אוכל כשר, אנא לפנות ללירז, ואסור לשכוח, יום שני, ה-15 ליוני, בשעה 7 בערב, עם מזוודה, עם לא יותר מ-20 קילו, ניפגש בשדה התעופה. שיהיה לכולם נסיעה מוצלחת. להתראות בשדה התעופה.